בוא נדבר כן. על הוועדה הזאת. אולי בעקבות מה שנאמר בהג או משהו כזה. את מי זה מעניין? למה אנחנו צריכים כל מה להתייפף? באמת תגידי לי, למה הרמטכ"ל שלנו יש לו צורך להתייפף? הוא והיועמ"שית וכל אלה שדואגים לנוקבות. אני לא מבינה את זה. את יודעת, הבעיה שלנו כעם, אולי לא כולם, אבל... וחבל מאוד שיש לנו זיכרון כל כך קצר ממה שקרה, זה מכבר, אנחנו כבר שכחנו, אנחנו כבר היינו צריכים לתת לכל אחד כדור בראש אחרי שאתם מתחקרים אותו, זה, אני אומרת את זה על דעתי, במקום עכשיו להתחיל להתעסק עם איך לטפל ואיך לדאוג להם ואיך לשפר את התנאים שלהם. ברגע שפורצים את הסכר הזה, זה אחר כך מי ישורנו. מה לדעתי, באיזה תנאים צריך להחזיק אותם? אני חושבת שהתנאים הנוכחיים הם הכי ראויים להם. לא צריך לתת להם יותר. צריך לתת להם את הדברים הכי בסיסיים. אנחנו כל השנים...